כמדי שבוע מתקיימת מחאה בוואדי ג'וז שבמזרח ירושלים. אתמול החלה המחאה שתושבת המקום, יהודיה, פנתה למוקד 100 וביקשה סיוע ממשטרה, כי היא מאוד חוששת. זו הייתה קבוצה של כ-100 מפגינים שמגיעים למתחם של היהודים. הגענו למקום כוחות משטרה וזיהיתי מחאה של כ-250 אנשים שחוסמים את הכביש ופוגעים במרקם החיים. מיד ניתנה הוראת פיזור כפעמיים על מנת לפזר את המפגינים ולהחזיר את הסדר על כנו. המפגינים לא התפזרו. במהלך הפיזור של המפגינים, אחד המפגינים תקף את אחד השוטרים, תוך כדי שהוא בועט בו, תוך כדי שהוא מתאגרף בו. השוטרים נאלצו להשתמש בכוח על מנת להשתלט על אותו חשוד. הגעתי למקום והבחנתי שמדובר בחבר כנסת והוריתי לאלתר על שחרורו. משטרת ישראל לא תסבול אלימות כנגד שוטריה בשום מצב.